שלום לכולם. לפני שנתחיל בעניין שלנו, אני חייב לספר לכם סיפור. חבר התקשר אליי, הוא הלך שם בדרום באיזה מקום, מצא קצת שקט, התיישב מתחת לאיזה עץ, ככה אמר בוא נרגע קצת ככה. פתאום הוא רואה איזה משהו באדמה, לא, הוא מסתכל טיק טק, אוי, הוא רואה חפירה, התחיל לחפור, מוצא מנהרה. הוא נכנס לפנימה, מוצא לא פחות ולא יותר כספת, כספת גדולה, אבל כספת. מה יש בפנים? הוא טס במהירות הביתה, הביא את המכשירים, יש לו פטיש 200 קילו, עוד מכשירים, פתח את הכספת, 10 מיליון שקל. ועוד שקית של יהלומים. וואי, הוא ממש היה באלם. כנראה זה שזה ערבי, חביא את זה או משהו. הוא כל כך מתלהב מעצמו, פתאום הוא רואה שוטר, מגיע לידו, אומר לו, כן, מה? אתה חשוד, מישהו חשוד, נראה חשוד, חופר, נכנס לתוך מנהרה, חפירה. הוא כל כך נבעל, כי עכשיו יתפסו אותו על שוד, יגידו, אתה הגנב שגנבת את הכספת ואת היהלומים. הוא כל כך נבעל, שהוא התעורר. זה היה ממש נס, הוא מוצא את עצמו יושן, הוא היה בבית, זה היה חלום. שמה אתם אומרים? היה כדאי שימשיך החלום הזה, והשוטר לא היה מגיע, והיה לו את 10 מיליון שקל, יהלומים. לא היה נפסק החלום והיה מרוויח. או שהחלום היה ממשיך, והשוטר היה לוקח אותו באשמת גניבה. מה אתם אומרים? זה חלום. אז מי שיודע אפשר את החלום הזה, זה נשמח מאוד אם אפשר להמשיך לחלום וכדאי, לא כדאי. אז אנחנו היינו פה בסיפור המעשיות של רבי נחמן ברסלב, שהוא כתב את המעשיות האלה, בגלל שהעולם הזה חלום, אז הוא כתב סיפורים שהם בעצם חלומות. ככה אדם יותר מבין את המסר, הדי סיפורים. אז התחלנו, לפני שבועיים דיברנו על המלך שאמר לבן שלו, כל המלוכה, אתה רואה את כל המלוכה אני נותן לך, כשאני עדיין בחיים, אני רוצה לראות איך שתתפקד. אני אשב בצד ואני אראה איך תנהל את המדינה. הוא כבר מזהיר אותו, כן, ש... תדע לך, אני חוזה בכוכבים, שאתה עתיד לרד מהמלוכה. יהיה איזה סיבה שאתה תרד מהמלוכה.
אמונה בשם, ואיזה בריאה נפלאה, ברא, כמו שאדם הראשון אמר, מר בו מסיך השם, כולנו עשית, איזה חוכמה, איזה בריאה, זה משהו, והוא ידע טוב טוב את החוכמה של הבריאה, ויש על מה להודות, ויש מה לסמוך, גן עדן. אבל הנחש הפך את הכל, פה אנחנו רואים שורש, שאיך אפשר להפוך בשנייה, כן, את הגן עדן לגיהנום. בשנייה, וככה העולם היום מתנהל, שיש בעולם כוחות להפוך את הגן עדן, שיש בעולם, בעצם יש הכל. היו יכולים שם לחיות בעזה, כל אחד לבוש בבגדי זהב עם כתר שיעלומים על הראש, מהכסף ששופכים שם, אבל הם לא... קשה להם לחיות טוב, הם צריכים... ישמעאל... אין לו חיות, הוא חייב לראות חיצים. זהו היה, ישמעאל ירה ליצחק, כן, חיצים. אמרו לו, מה אתה עושה? לא, אני מתלעלה, אני צוחק. הוא ירה בו. אבל הוא אומר, אני צוחק, עד היום ישמעאל צוחק, הכל זה צחוקים, זה החיות שלו. אין מה לעשות, אין לו חיות של משהו אחר. הוא חייב, כן, כמו עשיו, בך תחיה, הוא חייב להרוג, זה אין מה לעשות, זה החיות שלו, זה השמחה שלהם. אין להם הבנה בשמחה אחרת. אנחנו, ברוך השם, יש לנו ירושה, יש לנו תורה שמביאה אותנו לשמחה, לדרך שאנחנו יכולים להגיע לשמחה אמיתית. כל העניין זה לברר את השמחה האמיתית, כי חטא עץ הדעת זה היה שמחה בלי יישוב הדעת, בלי שמחה, בלי אמונה, בלי יראה, בלי... אני אשמח במה שאני רוצה, לא מה שהבורא אמר לי לשבת פה, ואת המצווה אמר לא לאכול. לא. ולשמוח עם הלא. והנחש אמר לא, אתם לא תשמחו מלא, אתם תשמחו מלהיות חופשים לגמרי לעשות מה שאתם רוצים. אז השמחה מושלמת. וזה היה הפיתוי. כי באמת אדם נכנס לכלא חוכמות, שהוא יכול לחשוב ממש דברים כאלה נפלאים, אבל הכל, הכל צריך לדעת, כשהוא התחלנו את השיחה הזאת, הכל זה דמיון, זה חלום.
שאדם נדמה לו שהוא מרוויח. ממש הוא בטוח שהוא מרוויח. הוא אחד זה כזה כמו חלום. חלום, השכל, מה זה חלום? חלום, השכל מסתלק, בנם חולם, והוא בטוח שזה מציני היה אותו דבר. מה? חסר לכם את העניין הזה של עץ הדעת? אז הכל לא שווה. זה אותו עניין. את האדם תמיד מתמקד על איזה נקודה שחסרה לו. זה משקפיים מיוחדות, ככה זווית מיוחדת, שיש לו המשקפיים האישיות שלו, להתמקד במה שחסר. וכמה שהוא ינסה להתמקד בדברים טובים, זה קשה. מאיפה הקושי הזה? למה? למה? מה הבעיה? אני מבין. זה בעיה. זה כל כך חזק, הדמיון של חיית עץ הדעת, הדמיון הזה, זה כל כך חזק, שזה קשה מאוד לראות את הטוב בעולם. מאוד קשה לראות ולהתמקד ולקבל עם איזה שמחה בכלל, זה מאוד מאוד קשה. ועל זה צריך לעבוד. לנסות איזה דקה לפחות, להתמקד באיזה משהו טוב. באמת אחרי חץ את הדעת, אז אדם ראשון אמר את המזמור, מזמור שיר יום השבת, טוב להודות להשם, לזמר שמחה עליון. להגיד בבוקר חזרך ואמונתך בעלות. עלי עשור ולנבל, עלי הגיון בחינור, כי שמחתני השם בפועליך במעשה ידיך הרנן. מה גדלו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית. זה, מתי זה היה? מזמור שיר יום שבת. שבת זה עניין שמפסיקים את הכל, רגע, אני יוצר את הכל, יש לי את הכל, הכל נמצא, יש אוכל, יש הכל, הכל טוב. זה זמן כזה שהכל נעצר. כל העניין של השבת זה בעצם לעצור את הכל. ואז, כשהוא עוצר את הכל, אז הוא יכול להתבונן. כי כל עוד הכל במרוצה ובמהירות ובתחרות וברוח סערה, הוא לא יכול להתבונן בטוב. חייב לעצור את הכל, זה העניין של השבת. זה מה שאדם ראשון ראה שהשבת יכולה להגן עליו בעניין הזה. כי עכשיו הוא הולך, עכשיו יש גירוש מגן עדן. מה הוא יעשה? גם איך הוא יחיה, איך כולם יחיו אחרי הגירוש מגן עדן. נכנסים לעולם שהוא בעצם עונש, אבל אנחנו נראה לאט לאט שבעצם העונש הזה זה רפואה. כל מה שאדם חווה בעולם הזה, זה בעצם רפואה. זה עמוק מאוד, זה בהמשך. נראה איך שכל דבר, אם יודעים את השורשים של הדברים, אז אפשר להבין את הרפואה שבכל דבר. זה החוכמת הבורא, שהוא גם בגירוש מגן עדן, גם שהוא מגרש בן אדם, גם שהוא אדם נהיה מטולטל בדרכים, אז יש פה ליקוטי הלכות שאומר, כי כל הטלטולים של כל אדם הם בחינת גירוש וגלות שימשך מבחינת וגרש את האדם על ידי אכילת עץ הדעת עוברה, שמשם נמשכו כל גלויות ישראל שהולכים ממטולטלים נע ונד מגולה לגולה, שמשם נמשכו כל הגלויות והטלטולים בפרטיות של כל אדם ואדם שמוכרח ללך בדרכים ולהיות נע ונד מטולטל. היום יש הרבה מאמנו בצפון, בדרום, אנשים מטולטלים, אין להם בתים. ופה רבי נתן אומר, והכל בשביל בירור האמונה. וצריך להבין מה הכוונה פה בשביל בירור האמונה, שנתקלקלה מחטא אדם הראשון ועל חטאי כל הדורות. אלה מעשה בני ישראל, כל נסיעות הם גם אמונה. בעיקר מחמת כיסרון העצה, שאין זוכים לעצות שלמות ואמיתיות, ואין יודעים איך להתנהג ובמה להסתכר. הפרנסה קשה,
חמת זה מוכרח ללך בדרכים נע ונד, כי רוב הטלטולים הם בשביל הפרנסה, ועיקר חיסרון הפרנסה ומחמת חיסרון העצה, כי כל הפרנסה באה בנקל כשיודעים לתת עצה לנפשו. כמו שכתוב, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. לפעמים הסחורה הזאת, לפעמים הסחורה הזאת, לפעמים חיטים, לפעמים... אדם יכול פתאום מוצא את העצה במה לעסוק. יש מלא סוגי סחורות, מלא שילובים שאפשר לזכות לפרנסה, רק שאדם לא יודע. אין אדם יודע במה מסתכר, ואם היה, אם האדם היה יודע באמת איזה סחורה צריכים עכשיו לסחור, מה הסחורה עכשיו שהכי תלך בשוק? אם הוא ידע את זה, אז ירוויח. וזה דבר פשוט, אומר רבי נתן. נמצא שעיקר חיסרון הפרנסה מחמת חיסרון העצה, ומחמת זה צריכים לסבול טלטולים בדרכים, והכל בשביל פגם האמונה. כי עיקר האמונה נמשכת מהעצות. אז הנחש הקדמוני, בעצם מה שקרה בגן עדן, הוא גרם להם לפגם אמונה. כל מה שאתם האמנתם, שצריך להמתין 3 שעות, וזה גן עדן, ואני אוהב אתכם, תדעו לכם, אתם מאמינים בשקר. זה מה שהנחש הקדמוני. נשמע קצת סיפור ילדים, אבל באמת כל העולם מתנהגים כמו ילדים, כי זה דברים פשוטים שקורים. פשוט בא הנחש הקדמוני והפך להם את הכל בשנייה, והוריד להם את האמונה. זה נקרא פגם אמונה. תאמינו לי, כאילו הנחש הקדמוני אומר, תאמינו לי. ומשום מה, חווה האמינה לו. אז מה קורה פה? עד כדי כך שבן אדם, הגן עדן נמצא כל שנייה איתו, כל שנייה יש לו את הכל, אבל כל שנייה הוא חייב להיות אחרי הגירוש מגן עדן, הוא נמצא תמיד באיזה גירוש, באיזה טלטול. למה? זה משהו בפנים. משהו בפנים שהאדם לא יכול להירגע. אומרים לאדם 3 שעות, תירגע. תהיה בגן עדן, תירגע. שבת קודש, תשב, תירגע. תהיה בסברה. לא יכול להירגע. מה זה הדבר הזה? זה הנחש הקדמוני. זה משהו מיוחד. לכן פה מסופר על הבן מלך, איך התחילה הירידה שלו. שהוא התחיל לאהוב חוכמה. פה הנקודה שמתחילים לאהוב חוכמה, וזה לא חוכמה אמיתית, וכל המדינה עסקה גם בחוכמות. רצו באו למלך, בשביל לקבל כבוד מהמלך, או גם ממציאים כל מיני המצאות, בשביל שיהיה כבוד, שיהיה פרנסה. אז הכל, פתאום, החוכמה, במקום שהחוכמה אמיתית זה... מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, להתפעל מהבריאה. אם אדם מתפעל מהבריאה, מהשמיים, מהארץ, מכל דבר בבריאה אפשר להתפעל, שזה כל בחוכמה עשית. אז הוא לוקח את החוכמה הזאת, התמימה הזו, ולוקח את החוכמה, כן, של לשמוח, שיהיה לו רווחים, של כבוד,
שמות, שכחו שם באותה מדינה תכסיסי מלחמה. מרוב שהיו בתוך החוכמות והמצאות, שכחו שיש אויבים. כן? אין אויבים. כולם טובים, הכל בסדר. לא צריכים עוד להילחם, לא כלום. שכחו את תכסיסי מלחמה. ככה כתוב פה. כי היו כולם עוסקים בחוכמות, ושהיו כל בני המדינה חכמים גדולים, עד שקטן שאותה מדינה היה מדינה אחרת חכם גדול מכולם, וחכמים שבאותה מדינה היו חכמים מופלגים גדולים מאוד, ומחמת החוכמות נתפקרו החכמים של אותה מדינה. מה הקשר בין חוכמה לאפיקורסות? אם אדם חכם חייב להיות אפיקורס, זה כתוב פה. אז אמרנו, זה החוכמות שהן לא חוכמות, לאט לאט אדם חושב שהוא חכם, והוא מבין, ולא צריך את החוכמה של הבורא. איפה זה התחיל? עוד פעם, בגן עדן. כשנחש הקדמוני אמר להם, למה הבורא חכם ואתם לא חכמים? אתם צריכים לשבת פה 3 שעות, בלי שום חוכמה, בלי שום הבנה. אי ידיעה מוחלט. למה הוא חכם ואתם לא חכמים? אז הוא אמר להם, אל תאמינו בבורא. זה האפיקורסות. בגלל שאני רוצה שאתם תהיו חכמים, אז אל תאמינו. רואים פה את הקשר בין חוכמה לאמונה. כשאדם, כשהוא מקבל חוכמה, הוא מרגיש היי, הוא מרגיש גבוה, הוא מרגיש שהוא יכול לנהל. לאט לאט, הוא מאבד את הקשר לחוכמה האמיתית. אז ככה משקו את הבן מלך גם, וגם הוא נהיה, הוא התפקר. וכתוב פה, שאר בני המדינה לא נתפקרו, מחמת שהיה עמקות ודקות גדול באותה חוכמה של החכמים. זה האלה שבטוב. אלה שיושבים ככה למעלה, הם חכמים גדולים, הם אלה שעמוקים, ויש להם כל מיני דקויות כאלה, הם האפיקורסים הרציניים, הם לא צריכים שום דבר, הם מנהלים את העולם, ובשאר המדינה המשיכו פחות או יותר, עמך. על כן לא יכלו שאר בני המדינה לקנוס באותה חוכמה ולא הזיק להם. החוכמה לא הזיקה להם, אבל החכמים והבן מלך נתפקרו. והבן מלך מחמת שהיה בו טוב. עכשיו פה בן נחמן מגלה שהבן מלך בעצם יש בו טוב. ואפילו שהוא יתרחק, אבל יש בו טוב. כי נולד עם טוב. והיו לו מידות טובות וישרות, והיה נזכר לפעמים איכן הוא בעולם. הטוב שבו, הישרות שבו, מתחיל לחשוב, מה אני עושה בעולם? והיה גונח מתענח על זה, על שנפל למבוכות כאלה, לבלבלות, מבוכות, מרגיש שהוא הולך להשתגע. איך נפלתי לכזאת טעות, איך אני הולך מפה לשם בחוכמות ולא מעשה את עצמי. הטוב שבו לא נותן לו להרגיש מנוחה. והיה מתענח מאוד, אבל תכף כשהיה מתחיל להשתמש עם השכל, חזר מתחזק אצלו החוכמות של האפיקורסות. הוא רצה לפתור את הבעיה עם השכל. עם השכל שלו. לכן זה לא עזר. כי צריך לקבל, יש מושג כזה, קוראים לזה שכל חדש. צריך לקבל עכשיו איזה שכל חדש, אבל איך משיגים את השכל החדש הזה? אז בינתיים הוא משתמש עם השכל של עצמו וזה לא עוזר שום דבר. וכן היה כמה פעמים שהנזכר כנה והגונח מתענח, בתכף כשהתחיל להשתמש עם השכל, חזר ונתחזק אצלו אפיקורסות. וכן רבי נחמן מברסלב, יש לו עוד סיפור נפלא, סיפור קצר, סיפור על האינדיק, סיפור גם על מלך, שהיה לו ארמון מפואר,
הבן מלך, כל יום יושב בידו, אוכלים ביחד בצלחות של זהב, כפות של יהלומים, אוכל כזה שאין, פשוט גן עדן. יום אחד המלך מגיע לשולחן, איפה בני היקר? כל השרים מפחדים להגיד למלך מה קרה. ואז המלך מתיישב, ואז הוא מרגיש משהו שמושך לו ברגל, ומסתכל למטה, ורואה את הבן שלו למטה. נשאר, כל הבגדים של המחרות הוריד, כל הכתר הוריד. אבא, אני תרנגול הודו. מהיום אני תרנגול הודו. נסעתי להודו. אני מתחת לשולחן, פה, יש לי מבט אחר על העולם בצורה, אתה לא יודע איזה מבט. מה תאכל בלי, מה שיפול לכם מהידיים, זה נופל לו חתיכת אור, זה נופל לו איזה חתיכת לחם, אני אחיה. אני לא, אני אדם צנוע. אבל המקום שלי זה מתחת לשולחן. המלך באלם. אבל לא נזכר בסיפור. שבעצם זה המהלך. כן? שהבן של מלך, הבן של מלך זה עם ישראל. תמיד יש להם את העניין של הירידות, לרד תחת לשולחן. כל מיני חוכמות, לחפש, ללכת, לנסוע. ויש כאלה שזוכים במרחקים. פתאום הם קולטים שהם הבנים של המלך. המלך לא יודע מה לעשות. מביא יועצים, פרופסורים, מהנדסי מוח. יש פרסי נובל שאנשים חקרו את המוח. פסיכיאטרים, פסיכותרפיה, שיטות, שום דבר לא עוזר, שום דבר לא עוזר. אני תרנגול הודו ולא יעזור לכם שום דבר. זהו. עזבו אותי פה בשקט. המלך מה יעשה? המלך צריך להמשיך המלוכה, מה יהיה? עד שמגיע חכם אחד, ואומר למלך, אני אטפל בו. אני יש לי חוכמה מיוחדת. משהו חדש לגמרי. אני אטפל בו. החכם הזה התחפש, אנחנו עכשיו פני פורים, החכם התחפש לאינדיק, לתרנגול ההודו, ונכנס מתחת לשולחן. תרנגול ההודו, הבן מלך, מסתכל, רואה, וואו, הנה בן אדם חכם. החזקתי מעמד מתחת לשולחן, והגיע עכשיו מישהו חכם שמבין שפה זה החיים האמיתיים. להיות תרנגול הודו מתחת לשולחן. זה חכם אמיתי. אני מוכן עכשיו להתחבר איתו. שואל אותו, מי אתה? אז אני אינדיק, אני תרנגול הודו. מה אתה? אני גם אינדיק. וואו. צא מין את מינו, איזה שמחה הייתה שם, איזה חגיגה. עשו סעודה רצינית, היה נשאר כמה אור פה. חתיכת לכם פה, איזה שניצל שנקסו בו פעם אחת ונפל. עשו סעודה, היו שמחים, מה זה שמחים? המלך מסתכל למטה, מראים את המפה, מסתכל, איך הבן שלו שמח, ואין עם מי לדבר. והחכם ככה התחבר עם בן מלך האינדיק, וככה הם חיו. עד שם אחד, החכם אומר לבן מלך, אתה יודע שאפשר לבוש מכנסיים ולהיות, לא יקרה שום דבר. אתה תהיה עם מכנסיים, אתה נגול עוד עם מכנסיים. לא, למה לא? ככה הוא רמז שיזרקו עם מכנסיים, וככה הוא ילביש מכנסיים, וגם הבן מלך ילביש מכנסיים. וכך אחרי כמה ימים, החכם אומר לתרנגול בן מלך, אתה יודע שחולצה היה מתאים לך דווקא, אל תדאג,
אתה תישאר תנגול הודו עם חולצה ומכנסיים. וככה זרקו לשם חולצה, גם הוא לבש גם. כן, לבשו חולצה. מה החוכמה של החכם הזה? החוכמה שלו הייתה לקדם את המטופל הזה, הבן מלך, בלי התנגדות. כי השורש של הירידה מתחת לשולחן זה התנגדות. אמרנו, בגן עדן הייתה התנגדות, יש כזו התנגדות חזקה, שהוא חייב להתנגד. מה? לא משנה, קודם כל להתנגד. אם אתה תגיד כן, אני אגיד לא. תגיד לא, אני אגיד כן. תגיד שחור, אני אגיד לבן. הכל מעורבב, ואני אגיד מה שאני רוצה, ומה שאני מאמין. מה שתגיד, אני אגיד הפוך. אז זה המצב של התנגדות, זה מה שנאמר חוץ ביזגה. זה משהו בפנים, להתנגד. אז לכן, החכם האמיתי ידע שאין מה לעשות. כל מה שתעשה, תגיד לו, תשמע, אתה בן של מלך, אתה נשב ליד השולחן, יהיה לך כבוד, בסוף אתה תירש את אבא שלך, זה לא מעניין אותו. הוא חייב להתנגד לזה. משהו בפנים הוא רוצה להתנגד. זה הזוי. זה דבר דמיוני, זה התנגדות דמיונית. חזקה, כי אמרנו שהחטא עץ הדעת, הנחת שכיס כזה דמיון חזק, זה דמיון חזק בצורה בלתי רגילה, שההתנגדות זה החיים. לנצח את השני ולהראות לו דווקא, זה דמיון חזק ששולט. והדמיון הזה הוא ממראה לאנשים את החיים. רק שהם לא יודעים איפה השורש הזה. וככה, הרחם ממשיך, אומר לבן מלך האינדיק, אתה יודע שאפשר לאכול את האוכל שאנחנו פה, אנחנו יכולים ככה לקחת את זה בצלחת, מזלג, מה אתה אומר? לא, לא, בסדר. אתה תישאר את הנגול הזו. Don't worry. אל תיבהל. שלא תיבהל, כן? אתה נשאר את הנגול הזו עם הסיים וחולצה, ואוכל עם צלחת. אוקיי, בתחל נתחיל לאכול בצלחת חד פעמית. אין בעיה. אוקיי, אתה מסכים? אנחנו נהיה את הנגולי הזו. אוקיי. אין שום בעיה בזה, נכון? נאמר, כן, אין בעיה. אם אני אשאר את הנגול הודו, לא אכפת לי שום דבר. וככה החכם, לאט לאט, ועוד דבר, ועוד דבר, עד שהוא אמר לו, תשמע, בא להם רעיון, חבל על הזמן. אנחנו שנינו נעלה מעל השולחן, נשב עם המלך, לא, אנחנו תנגול יום, אנחנו לא מבטא על המעמד הזה של תנגול הודו. זה דבר מאוד, זה משהו מאוד מיוחד להיות תנגול הודו. זה תנגול הודו, אין שום בעיה בזה. מה אתה אומר? אין בעיה, באמת. אם אני נשאר תנגול הודו, אני מוכן, וככה הם מלאו על השולחן, וככה לאט, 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 עד שבכל תפך, בן מלך חזר להיות בן מלך. אז רואים שההתקדמות היום מאוד קשה להתקדם בלי הרגשות השליליים, בלי להתנגד, וכאילו מישהו רודף אותך ואתה צריך להיות חכם. זה השכל של הגירוש מגן עדן. אחרי שהיה את היצר הזה, הנחש הקדמוני, להיות כמו אלוקים ואתם כאלוקים, קוראים לזה אנה אמלוך, אני מלך, אני ארה, אני אנווט, אני... זה מה שאנשים חופים כל היום, בתקשורת, כולם חכמים, כולם צועקים וכולם צודקים. אז אנחנו חיים במציאות הזאת, ואדם נכנס לתוך החלם הזה, לתוך הבועה הזו, קוראים לזה לופ, לופ כזה חזק, ו...
והוא מדבר, והם מדברים, והוא מספר מה שהם מספרים, והם יורם לפה, והחוטים שם, והחיזבאללה שם, והאם, וכל כל סוגי הנחשים, ומספרים את הסיפור, שכל זה סיפור שנוצר מחטא עץ הדעת. זה אדם חווה בעיניים, מה שהוא רצה עם העיניים את עץ הדעת, רצה לשמוע את הנחש, אז מאז שומעים את הנחשים. אז לכן, לאט לאט, פה בסיפור של הבטלרס, יש שם קבצן עיוור, קבצן חירש, שהם באים לתקן את העיניים, את האוזניים, את כל מה שנפגם בחץ הדעת. זה הסיפור הנפלא של רבי נחמן ברסלב, שם זה שם נמשיך. פעם באה לראות את החוכמה הנפלאה הזו של הסיפור הנפלא הזה. תודה רבה לכולם, כל טוב.